משנת 2003 מתרחשת בכפרי הנוער בישראל מהפכה שקטה בשם שפה אחרת. תוכנית שפה אחרת משנה את חיי היומיום בכפר על ידי הקמת מרכזי גישור והטמעת השפה הגישורית שמחוללת שינוי תרבותי וחברתי בקהילה. הובלת השינוי מופקדת בידי קבוצת צעירים המפעילה באופן שוטף את מרכזי הגישור ומאפשרת פתרון סכסוכים בדרך של הידברות והקשבה. כפר נוער הוא קהילה חינוכית שמאגדת בתוכה בני נוער סביב כל עולמם. פרויקט הגישור בכפר הנוער הוא הזדמנות לפתור בעיות בין תלמידים בדרך אחרת. לעבוד עם בני נוער, שאני בדרך כלל נפגש איתם בכיתה ט', זה לעבוד עם נוער שמגיע כשקשה לו להקשיב, קשה לו לשבת בשקט, קשה לו לפתור את הסכסוכים שלו בדרך אלימה. אנחנו מוצאים בני נוער רבים שהיו מעורבים מאוד בתוך מעגל האלימות, בתוך תהליכים שהם תהליכים שאנחנו מגדירים אותם התנהגות שהיא אינה נורמטיבית, התנהגות מסכנת. ואותם תלמידים הם אשר עוסקים היום בפתרון הבעיות האלה, ביישוב הסכסוכים, בתפיסת העולם של אותה תרבות שאנחנו נכנסים במסגרת אותו פרויקט גישור. אנחנו מדברים פה לא על עוד איזושהי תוכנית או לא עוד איזשהו קורס או פרויקט, אלא על שינוי של תפיסה, שינוי של תרבות, שינוי של דרך חיים, ועל כך מעידים התלמידים. מרכז הגישור הוא משהו שהוא ממש מועיל בכפרי הנוער, משום שבכלל בכפרי הנוער יש את כל העניין הזה של הריבים בחדרים והשיתוף פעולה, שזה כולם שם ביחד והם עושים את הכל ביחד, המקלחות, החדרים המשותפים. אז זה מקנה לך הרבה בעיות שם ואתה מרגיש בודד ולפעמים רב עם אנשים. אלימות בקרב בני הנוער ברוב המקרים נוצרת בגלל חוסר תקשורת או הבנה בסיסית בין שני הצדדים. בתוכנית גישור מאפשר לבני נוער להגיע להבנה לשני הצדדים. ברגע שיש תקשורת נכונה והבנה של שני הצדדים, לא מעט פעמים ניתן למנוע את האלימות ולא להגיע לסכסוכים ולפשעים קשים יותר. מרכז הגישור במוסד החינוכי מצליח לקטוע את מעגל האלימות שנמצא שם ולהפוך אותו למעגל של הידברות. אני רגילה שיש דרכים לפתור את הסכסוכים או במכות ואלימות או בשיחת משמעת אצל המנהלת. והידיעה שיש עוד דרך לפתור סכסוכים, זה מה שמשך אותי לגישור. הייתי בגישור, אהבתי את הרעיון, אהבתי איך שהם פותרים את המצב עצמו, איך שמדברים עם האנשים, איך שמסבירים להם והכל. וזה פיתח לי את הרצון להיות מגשר, להיות כמוהם. אני יודע לפתור קצת סכסוכים בדרך שונה ולא תמיד לצאת ראש בראש, אלא לחשוב פעמיים לפני מה שאני עושה. וגם לעזור לאנשים אחרים לפתור את הסכסוכים שלהם בדרכים אחרות. היתרון היחסי של תוכנית הגישור מול תוכניות אחרות, שזה לא עוד חוג, עוד פרויקט, עוד איזשהו תהליך שעוברים. היתרון של הפרויקט הזה, של התוכנית הזו, היא בעצם תהליך ההטמעה המיוחד שעוברים בני הנוער. אנחנו לא שופטים, לא נוקטים עמדה, לא שום דבר שדומה לזה. אנחנו לא באים להגיד מי צודק, מי לא צודק. אנחנו באים ליצור בעצם לדו שיח. אני עכשיו מגשר שעובר הסמכה. כל מגשר צריך לעבור הסמכה שהיא מספר צפיות ומספר גישורים שהוא צריך להעביר. ועכשיו אני בדרך הזאת, אני כבר כמעט בשלבי סיום. השינוי שהם עוברים בקורס, המפנה הפנימי שהם עוברים בקורס, הופך אותם לחבר'ה צעירים, מקצוענים צעירים, שיודעים להקשיב, יודעים לשבת בשקט, יודעים להקשיב לעצמם ולאחרים. הגישור בעצם בשבילי זה לעתיד במיוחד. זה יכול להשפיע, אני יכולה להיות מגשרת גדולה ואני יכולה להיות במשפטים, וזה נורא מעניין. אנחנו מדברים על נערי פנימייה ששינו ב-180 מעלות את תפיסת עולמם. מדברים היום על אכיפת חוק, על שמירת חוק, על יישוב סכסוכים ועל הידברות כאורח חיים. הנוער מוביל מהפכה אמיתית בקרב החברה הישראלית. מהפכה שקטה, מקסימה, של איך אנחנו פותרים את הדברים. במקום הכי רגיש של החברה הישראלית, ההקשבה. אני מזמין את כל מי שרואה את הסרט הזה
להצטרף לשינוי המשמעותי הזה בכל דרך שהוא רואה לנכון, בין אם זה כמגשר ובין אם בכל דרך אחרת.